שלום חברים, היום אנחנו ברימבו פרנדס. אז קדימה, בואו נתחיל. ואנחנו עם עוד סרטונים אליאור. בואו נחכה בינתיים זמן, בואו אתם רואים? יאללה, התחלנו. לא קצ'ופ. 5 מתוך 12. יאללה, לא נעכב אתכם, בואו נדלג על זה. יאללה, 11. יש. יאללה, עכשיו זה סיפור. תעשה סקיפ. לא, בוא נראה לצופים אותו. מי שיודע אנגלית, אני יודע אנגלית, אבל אין לי חשק לתרגם. מה היא עושה? אליאור, תעשה את זה כאן, תרקוד גם. אליאור, תתכונן לרקוד. הנה, הלך לרקוד. הנה, אני רוקדת, אתם רואים? אליאור רוקד. זה הרשע בסיפור. הנה. הוא הרשע. אליאור, הם נראה לי כבר יודעים את זה, זה משחק די מוכר. מה הוא עושה? אני יודע. הוא מוציא את הישנים. שמעתם שהוא עושה רעש? ההפך. אתה מתכוון לטיפ טיפ? כן, זה רעש של בובל. נכון. לא, זה בובה. הן בובות. בובות חיות. אוקיי. שם. אליאור, צריך למצוא את היהלומים האלה. זה מנורות. כן. ישים אותם, הנה זה היה לידך. זה לידך. אני יודע. אני לוקח קודם ואז שם. לא, אבל אליאור, אם הוא יהרוג אותך. אל תדאג. הוא פה. איפה? אתה שומע? אני לא רואה אותו. אתה בטוח שזה הכחול? כן. לא נשים את המנורות. למטה. כן, למטה, הוא לא כאן. ליאור. שים קופסה, ליאור. כי אתה יורד. אחי, שיחה, בסדר? מלא. יפה, אליאור. אני אלי הראשון, כן. אתה הראשון ששם יהלומים. יש. בוא'נה. אל תדאג, הוא עיוור. אוי לא. לא, זה לא עוזר לך. הוא הירוק עיוור. אליאור, עוד מעט הולך להגיע הסגול, ואתה רואה את המקום שאתה נמצא בו עם הקירות עלים האלה? משהו מת. זה הירוק. הנה. אוי ליס. אוקיי, בוא נלך לפארק. ביי. אוי, וואו, הגענו ל-17 במהירות. מכוניות. אליאור, אין לנו זמן לשחק. אוקיי, אני עומד לדלג על החלק הזה. צופים, אולי אתם רוצים שאני ואליאור נעשה סרטון אחד עם התחרות מכוניות האלה? תגידו לנו. חזרנו לשגרה. הנה, אליאור סוף סוף עזב את המכונית הזאת. תעצור. מישהו הגיע. אני עולה מהסולם. אליאור, הם ימצאו אותך. נו. יופי. ואליאור, המפלצות יודעות לטפס. למה יש? הסגול הגיע.
זה הסגול, תעלה על לבן. אתה רואה את הידיים האלה? הם המפלצת הסגולה. נכון במפה אחת היא הייתה בוונטים, עכשיו היא בעננים האלה. זה מים. לא, זה עננים. אני ברחתי, ביי ביי. אליאור, אמרתי לך שהיא מתישהו תצטרף למשחק. מה, שמעת אותו? זה רק היה הדלת, תרגע. יש! האור חזר. קיבלת 50 כסף. יש. הנה הבן אדם. הנה הוא מגיע. רק רגע. מי עושה את הריקוד הזה? הנה אני רוקד. כן, אליאור רואים אותך. מה זה? מעניין. אוי, לא, זה הזה המעופף. נכון, מה אבל זה? אליאור, רק שתדע הוא לא הורג. הוא כן. הוא לא. הוא מביא אותך למקום, ואינו פעם אחת, אם אתה קופץ בדיוק מתי שהוא זורק אותך, אתה מצליח לא להיהרג. באמת. אליאור, פעם אחת עשיתי את זה. הוא תפס אותי, ואז קפצתי במקום. אבל זה עולם 2. מה זה? זה נראה לי והוא גם לא רואה אותך אם אתה בקופסה. אתה בטוח? בוא נראה. כן. לא, הוא ראה אותך. יש לך סימן אזהרה. הנה, הוא לא רואה אותך. יפי. אמרתי לך. הוא כמו הכחול, רק הוא פחות מסוכן מהכחול אפילו. הוא פחות מסוכן. טוב, אז אני מתחבאת תמיד בקופסה. עכשיו, אני זוכר שהיה גם את התכלת, המפלצת התכלת. המפלצת התכלת מגיעה עוד מעט, כמו הצהוב והסגול. מה זה הראש הזה כאילו? רוח. אתה רואה שהציפור הזאת, אם היא תופסת אותך זה, ואתה לא מצליח להשתחרר, שמה אותך בכן ואז אתה מת. נו, תמצא כבר דינמיות. צריך רק 15, זה פחות מהמנורות אפילו. אוקיי, אני הצורקנת של ליאור ימצא דינמיט או שמפלצת תבוא אליו. הנה יש להם... ראיתי את הירוק. הנה, אתם רואים שמה? מה זה? זה הירוק רודף אחרי מישהו. לא. כי הוא לא הולך. טוב, אני מסתתר פה. אוקיי, נקרא לכם שיהיה משהו מעניין. מה זה הרעש הזה? אליאור, מה זה היה הרעש הזה? הוא תפס מישהו. הוא תפס מישהו. הכחול! אל תדאג, רק הכחול והצהוב שם, זה לא כזה נורא. אחי, תראה איך אני נמצא בתוך קופסה. ראית? יופי. עכשיו נפוצץ את זה. פיירוקס. זה זיקוקים. נו. הנה, עכשיו צריך למצוא אותם. תקשיב, אני ראיתי את החלק הזה. עכשיו אתה צריך למצוא אותם. איך הוא הגיע לשם? עכשיו הציפור נראה לי לוקחת אותו. לא, היא לא לוקחת. תקשיב, ראיתי את החלק הזה, ואתה צריך לאסוף את כל הכדורים האלה, אתה רואה? ואז הגשר הזה, המערה הזאת שם, אתה זוכר שפעם אחת ראינו עיגול ענקי כזה? אז המערה שלו תיפתח. כאילו, אנחנו צריכים לעשות את זה מהר. כן. אני אקרא לכם מתי שיהיה משהו מעניין. כן, הכל שלהם פשוט מורס את המוח. פאפו. הנה, אתם שומעים? אבל מצד שני זה טוב, כי ככה אנחנו יכולים לדעת איפה הם. אחי, נבלתי, חשבתי שזה הבוללה. חכה, לך אחורה שנייה. זה הכלא.
מולן וולטי, אחי. זה משחק מעליב אותי. אוי, לא, הנה הפצצות! הם עומדים לפוצץ אותו. אליהו, מהר! הנה, תשמעו. 3! יש! הוא אומר לנו, טוב מאוד. הם עומדים נראה לי עכשיו לאכול אותו. לא. הם יעשו לו משהו. אני רוצה לדלג על זה. אתה רוצה לדלג? אוקיי, אז נדלג בסרטון. צריך לעשות. הנה, הגענו לחלק המעניין. עכשיו הוא הולך לזוז. בוא נראה. זוז! זוז! אני אתן לך כאפה. תראו. זה הולך לפנים שלו. נו, שילך כבר. התחלת! אבל מה עושים איתה? איך מתחבאים? הוא גם קופסה. אז כולם קופסה. נכון, אבל זה פשוט שיש יותר מפלצות, זה ההבדל. טוב, אוקיי, אף אחד לא מת. ג'ינקס. אוקיי, נקרא לכם שזה מפלצת. מה? היא פה. אוקיי. זה לא היא, זה הוא. וגם הכחול שם. שמעתם את הדין, זה הירוק. יאללה, נקרא לכם שיהיה משהו מעניין. הוא לא זז? מה? אולי זה בבא. רק רגע, מה צריך למצוא? צריך למצוא קופסאות סוכר. שוגר. זה נראה לי כדי להרחיק אותו, שיהיה לו מתוק. אוי. למה היא לא זזה? מה זה? הוא חושב שזה הפיצה. מה, אסור לזוז שאנחנו לידו? הלו, תראו איך אני עובר. אוקיי, אז תקשיבו. תראו איך אני נראה מתחת. קוקו. אין לך שיער. וגם לא משקפיים. אוקיי, אנחנו לא נספיק היום את הכל, אבל אם אתם רוצים חלק 2, תגידו לנו בתגובות.